שלום הרב, אברהם, כן. תודה רבה שבאת. אנחנו בימים האחרונים עבדנו על הקהל הארצי. התחלנו בקבוצות, צילמנו אנשים, ראיינו אנשים על הנושאים של הקהל. ורציתי לשאול אותך אם אתה חושב שבאמת הנוער של הקהל שבאו לפה יכולים לשנות משהו. התשובה היא שבעזרת השם ב100% כן. כשאנחנו מדברים על הקהל של החמ"ד, אנחנו מתכוונים לומר, לכוון, שהתלמידים הנפלאים שלנו בחמ"ד, הם יכולים, צריכים ומחוללים שינוי. ומה אתה חושב על הנושאים שנבחרו בקהל? הנושאים אני יודע, בזמן הבחירה אני הייתי נוכח בשנה שעברה בתקופה של פסח, שהיו שני נציגים מכל מוסד חינוכי בחמ"ד, היו מאות תלמידים, מאות בנים, מאות בנות, ושם הייתה הצבעה מאוד מעניינת, והנושאים שנבחרו, דתיים חילונים, מה שאנחנו קוראים יחד שבטי ישראל, זכה במקום הראשון, מה שלא הפתיע אותי, לא הפתיע אותנו בכלל. המחשבה הזאת שנער במדינת ישראל, שלומד בחינוך ממלכתי דתי, חושב לא רק על עצמו, מחונך לחשוב על עם ישראל כולו. אנחנו 3 פעמים בתפילה ביום אומרים שים שלום עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו יחד באור פניך. שאר הנושאים שנבחרו נושאים משמעותיים מאוד. לאיזה נושא הכי נקשרת? כל נושא אמרתי וואו, אין איזה נושא אחד. אני חושב שכל נושא הביא לידי ביטוי פן אחד בתפיסה, בחינוך שלנו, של החינוך הממלכתי דתי, יחד שבטי ישראל. הנקודה השנייה של צדק חברתי, ראייה כללית, אחריות בצדק חברתי, זה לא רק לדבר על המושג יחד שבטי ישראל, אלא לקחת אחריות על הפערים במדינת ישראל, הפערים בין עשירים ועניים, הפערים במשכורות, הפערים בכלל, אי שוויוניות כלשהי, ולהיות מוכן לעשות למען זה, זה דבר ענק בעיניי. על תפילה, מה אנחנו צריכים לומר? שתלמידים רוצים לראות איך התפילה מבטאת את הלך נפשם. הרב קוק זצ"ל כתב, בהקדמה לעולת ראיה, הוא כתב יש קטע שנקרא תפילה מתמדת של הנשמה. כשתלמידים, נערים ונערות, רוצים לעסוק כיצד התפילה יותר פנימית, יותר מבטאת את העולם הפנימי שלהם, אין לך דבר גדול מזה. ונושא המסכים, מה שכולנו עוסקים באקטואליה, זה ודאי דבר שהיה ברור שהוא נבחר, והיופי הוא שתלמידים החליטו לקבל על עצמם החלטות איך מתמודדים. אתה רוצה להגיד משהו לנוער? אני רוצה לומר שהנוער הוא נוער נפלא ביותר, הוא נוער עצום ביותר. הדור שלנו הוא דור גדול, דור דעה, דור חושב, דור פועל, דור אמיתי, דור ישר. ודור כזה, ונוער כזה, ואנשים נפלאים כאלה, בכוחם להוביל, בכוחם לשנות, בכוחם לרצות, בכוחם לפעול, שיש רצון פנימי עז, ואמונה בצדקת הדרך, ודרך שלמה של ציונות דתית, של חינוך ממלכתי דתי שמוביל אותנו, של עם, ארץ ותורה מתוך שליחות, מתוך אמונה גדולה, מתוך תפילה גדולה, בענווה גדולה, עם ישראל הולך ומשתכלל, הולך ומתקדם, ובעזרת השם נעשה, נשתדל, נתפלל להגיע לאמת של הדברים, ויהיה השם עמנו לא רק בהחלטות, אלא בעזרת השם גם בהצלחה, ביישום ובניתוב, במעשים להלכה למעשה. כדאי לדעת שגם תפילה גדולה, גם רצון, זה חלק גדול מהעניין. כשאני רוצה משהו, אני מתפלל על משהו, ואני מתכוון לקבל את ההחלטה, זה לא דבר קטן. יש אנשים שאפילו לא רוצים להחליט. אבל אחרי שאדם רצה והתפלל וכיוון והחליט החלטות שהוא מתכוון ליישם אותן, ובעזרת השם גם יישם אותן, הבא ליתר מסעים בידו, אני בטוח שאנחנו, ומתוכנו עם ישראל כולו, בענווה גדולה, יחד עם כל כלל ישראל, נעשה ויהיה השם עמנו ויצליח דרכנו תמיד, אדוני. תודה רבה, הרב. תראו חזקים.